כי בעל תשובה הוא לבד. בעל תשובה הוא שבור לב. יש לי איזה בחור אחד, שאנחנו בשיעורים הקבועים שלנו בעיר שממנה אני בא, התקשר אליי לפני איזה חודש, בוכה. אומר לי, הרב, אתה יודע מה אמא שלי אמרה לי? אמרתי לו, מה, למה אתה בוכה כפר עליך? הרב, אתה לא יודע מה היא אמרה לי, איזה בכי, מה החיים שלי, למה אתה בוכה, מה קרה? הרב, היא אמרה לי שהיא הייתה מעדיפה שאני אהיה מהאלה, הרב, מהאלה שאני לא רוצה להגיד את השם שלהם אפילו, אלה, מהאלה, הרב, ורק שאני לא אהיה חוזר בתשובה, ורק שאני לא הולך עם כיפה שחורה. איי, איבני, למה לא כיפה כזאת, אתה יודע, קטנה כזאת, לא חייב להגזים, אנחנו לא מחמירים. איך הוא בכה לי? ייבשה אותו, אמא שלו. מי שצמוד לתורה הזאת, ידע איך להיות לבד. התורה הזאת נותנת כוח למי? לבעלי תשובה. כי כל התורה זה בעלי תשובה. דוד המלך היה בוכה לאבא שבשמיים. אבא, אחים שלי זרקו אותי. אבן מעשו הבונים, אבא, הם זרקו אותי, האחים שלי, אבא שלי, אמא שלי, קראו לי ממזר, זרקו אותי בצד. לא רצו לראות אותי. מה לא אמרו על דוד המלך? גנב. מה לא אמרו עליו על דוד המלך? אמר לו, אבא, הפכת מספדי למחול, למחול לי. מה זה הפכת מספדי למחול לי? אומרים המפרשים, מתי אנחנו שרים, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. בזמן שדוד המלך היה בוכה לקדוש ברוך הוא, אבא, אחים שלי זרקו אותי, אבן מה עשו הבונים. מה זה הבונים? זה הבנים, זה האחים שלי, הם זרקו אותי. אנחנו היום שרים, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. מתי אנחנו שרים את זה? בהלל. הפכת את מספדי, את המספד שלי, למה? למחול. כולם שרים את זה היום. הם לוקחים את הדמעות שלי והפכו את זה למה? למחול. אבן מה עשו הבונים, היא הייתה מה? לראש פינה. צועק דוד המלך, אבא, אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. אבא ואמא זרקו אותי, אוי אוי, כמה בעלי תשובה יש בדור. שההורים שלהם לא רוצים בתשובה שלהם. כמה בעלי תשובה בוכים, כמה יש בדור בעלות תשובה. בסוף השיעור אני אספר לכם היום סיפור שאתם עוד ישכחו אותו אף פעם, אני מבטיח לכם. כמה בעלי תשובה יש בדור הזה שבוכים, שההורים שלהם לא רוצים את התשובה שלהם, לא רוצים לשמוע על השבת שלהם, לא רוצים לראות ילד עם תפילין, עם ציצית. באים אלינו לפעמים אחרי שיעורים, הרב תברך אותי, הרב אני רוצה ברכה, הרב אני לא ראוי לברך, חס שלום, אני לא ראוי, מה פתאום? תמיד אני אומר, בזכות זיכוי הרבים שאנחנו עושים, לא אנחנו חס שלום, תמיד בזכות זיכוי הרבים. אני אגיד לכם משהו, מה הזוהר הקדוש אומר, ותגידו לי אם זה לא ברכה לכל החיים. אומר הזוהר הקדוש, על הפסוק, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, אומר ספר אוצר אפרים, מביא בשם הזוהר הקדוש, שכאשר חוזרים בתשובה בנף של אדם, מי מתברך ראשון? אומר הזוהר הקדוש, מתברכים ההורים שלו ראשונים. אומר הזוהר הקדוש, שהבן שלך חוזר בתשובה, מי מתברך ראשון? אתה! שנאמר, המלאך הגואל אותי, הוא יברך את הנערים. קודם כל, את מי הוא גואל? אותי. מי מתברך ראשון שהבן שם כיפה, ציצית, שומר שבת? מי מתברך? אומר הזוהר הקדוש, קודם כל ההורים. למה? הם הביאו אותו לעולם.
והם מתנגדים לו. אתה מתנגד לברכה? מחילה? אתה שפוי? אין ברכה יותר גדולה מזאת. שהבת שלך שמה חצאית ארוכה פליסה. שהבת שלך נשואה שמה כיסוי ראש. שהבת שלך שומרת שבת, שהיא מתחילה לברך. אין ברכה יותר גדולה מזו. ואתה מה, מתנגד לה? יורד עליה? את יורדת על הבת שלך? את יורדת על הבן שלך שהוא מתחיל לדבר לכוסות? שהוא מתחיל לברך שהכל נהיה בדברו? אומר הזוהר הקדוש, דע לך שילד חוזר בתשובה, מי מתברך קודם? ההורים מתברכים קודם. עכשיו תגידו לי, אם יש פה איזה מישהו בקהל, שם הזוהר רשב"י הקדוש, לא ירצה שהבן שלו כל יום יישב פה. כל יום יישב פה! ילמד תורה, ילמד משניות, גמרא, בוא אני רוצה לראות מישהו כזה. רצית ברכה בחיים? חיפשת אי פעם ברכה בחיים? הנה הברכה הכי גדולה. שיפתי בבית השם כל ימי חיי. שהבן שלך כל היום יישב. שהבת שלך כל יום תלך בצניעות, תצטנע, כל יום תתקדש. אין ברכה יותר גדולה מזו. זה לא אני רבותיי, זה הזוהר הקדוש אומר את זה. ואומר ספר עקביתא דמשיחא, בואו תקשיבו מה ספר עקביתא דמשיחא אומר. רבותיי, רק בשביל זה היה צריך לבוא היום. תקשיבו מה אומר. על הגמרא, מסכת ברכות. אמר רבי אבאו, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינה יכולים לעמוד שם. זה ממרה ידועה, כל שיעור של מחזיר בתשובה אומר את זה. ואומר ספר עקביתא דמשיחא, ובדור האחרון, בעלי תשובה יהיו גמורים, כי הם רצו להיות צדיקים גמורים, אבל יגמרו אותם. בעלי תשובה ירצו להיות צדיקים, אבל הם יהיו גמורים. למה? כי גמרו אותם. אבל הרב, כתוב ושב ורפא לו. קשה לי. קשה לי, אני מרגיש קושי בחזרה בתשובה. אבל כתוב שזה רפואה, ואני רק מרגיש איסורים. אומרת התורה שהאיסורים זה הרפואה של האדם. האיסורים הם מרקים את האבונות של האדם, וזה הרפואה שלו. אומר הזוהר הקדוש, אם היית יודע איזה עונש אתה צריך לקבל ולא קיבלת, בזכות הרחמים של הקדוש ברוך הוא, אם היית יודע את זה לא היית מצליח לחיות אפילו רגע אחד. ככה אומר הזוהר הקדוש. אבל הקדוש ברוך הוא, בוכים לו, אנחנו מתייסרים. זה שב ורפא לו, זאת הרפואה. האיסורים של האדם שעובר עליו בדרך לתשובה, זאת הרפואה שלו. להיות לבד, לפעמים לעשות קידוש לבד, וכולם רואים טלוויזיה. לפעמים כולם יוצאים למועדון ואתה נשאר בבית, בצער. כי אני בחרתי להיות של השם. אומר הקדוש ברוך הוא, יש רגעים, אומר הזוהר הקדוש, שאני מצלם אותם, זה שאתה עושה דברים מצער ואתה עדיין שלי. דברים שלא חלמת עליהם, שהקדוש ברוך הוא מכין לבעלי תשובה, למי שטעם מהטעם הזה של החטא, ונשאר של הקדוש ברוך הוא, ולא עוזב אותו.